יודעת שהוא מגיע. לא קיבלתי כבר. אפילו דפה. כן? היא עובדת ביתר. עכשיו היא עולה עוד יותר. אסתר, איפה אסתר? אני פה. הוא רגיספי, זאת הוא רגיספי. אתה שומר אותנו. וואי, תראה את זה. לא, אני מפחדת. עכשיו הוא תוקע את הקלטון הזה וזורק אותנו. רגע, הוא נכנס פה לאסתר. עכשיו היא מפחדת. יוני, תנו שלא יפה לך על הראש, יוני. נו, מה עכשיו? הנה, תראה, איך קופצת עליו עכשיו, תסתכל. פתאום יש תקלת אינטרנט כל האזור. רגע, אבל... הנה, היא בורחת לו. הנה, היא בורחת לו, ראית איזה קטע? לא, היא בורחת לו.